זה אמור להיות שואב אבק, אבל זה לא שואב. למה? לא הלך. מערכת שאיבה פה זה... תסתכלי, הוא... זאת אומרת, אם היה לי כזה בבית, אז זה לא היה לא, עוזר לא, לא, לי אבל יותר מה שהם מדי. הראו למעשה זה תוכנית הבקרה, איך הוא עוקב אחרי קיר בלי להיכנס במכשול. אז זה בעצם יכול להיות כל דבר. כן, לצורך העניין זה יכול להיות גם מכסח הדשא, נכון. מה קרה לו? הוא משתגע? למה משתגע? הוא לא נכנס לתוך הקיר. זאת אומרת, אפשר להפעיל אותו וללכת לטייל. בתקווה שלא ייתקע בכלום. אז הוא ייתקע. אז הוא ינקה את המקום הזה שעתיים. פתאום אתה רואה בית מלוכלך ומטר מרובע נקי. למה עכשיו למה קנו? מה קורה לו? עכשיו הוא יוכל אותו. זה פינה. עכשיו הוא לא יודע מה לעשות. בבקשה. זה כל דבר. למה זה? כי זו פינה חדה.